שלום, כאן איתכם הקרבי ואני אלמד אתכם איך להפיל סרבר. רושמים פינג, רווח, הכתובת לסרבר. במקרה שלי זה גני ובמקרה שלכם זה יכול להיות כל דבר. מחכים. זה אוקיי, יעלה לנו איזה. אחרי זה רושמים פינג, רווח את הכתובת שכתובה בסוגריים, מוצא 218.214.180. אחרי שעשינו את זה רושמים מקף T, מקף L, מספר פינגים עד 60,000. זהו, זה שולח פינגים. אם זה משחק דפדפן צריך לפתוח כמה. עד פה הייתי הקרבי.